חברה זה לא תירוץ. חברה זה תחליף לתפקיד שלא עשו ההורים. אם ההורים עושים תפקיד טוב, החברה לא תופסת מקום. אני בחיים שלי לא זוכר שהחברה השפיעה עליי במשהו. אבא שלי, מלבד כל הגדולה שהייתה לו, הייתה לו גדולה מאוד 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 בדבר אחד, בעיניים מעל הכל. שמי שנולדנו, הוא הפך אותנו להיות החברים שלו. הוא מילא אותנו. יש צורך לנפש, הוא דאג הוא למלות את זה. אתם חושבים זה היה לו קל? אני מבטיח לכם שזה לא היה לו קל. קשה מאוד לסבול אותנו. הוא ביטל הרבה שעות בשבילנו. הוא מסר נפשו למעננו. אבל הוא רוויח משהו אחד, שלא היינו מושפעים משום דבר. מה שרצינו חלקנו איתו. מה שרצינו בעולם חלקנו איתו. אני לא יודע אם יש נושא בעולם שלא דיברתי עם אבא שלי. לא יודע. גם אחרי שהקדוש ברוך הוא רצה שלקח אותו יחסית שנים צעירות, תקופת השיא לחייו, בשיא הפריחה שלו 58, גם עוד לא חצי, יכלתי להיות בטוח בסיבה אחת, כי הוא שם את נשמתו בהשקעה הזאת. היינו חשיבים לו גם יותר מהתורה שלו, כי הוא הבין שמגדל בתורה בלי סוף, אבל הוא לא יתרגם את זה למעשי אלינו, חלילה את הכל הוא עלול לאבד. אבל אם יתרגם את זה נכון אלינו, גם אם לא רק מעט, המעט יהיה מרובה. הוא צדק, זה היה הקו שלו. זה קו שהלך איתו, והיה משקיע את תמצית הדם שלו איתנו. כל העולם היה זז עם מאות אלפי טרדות שהיה לו, ליד הצרכים שלנו. אבל זה כוח של הורים. זה נקרא נחלה וירושה לדורות. זה הורים שמצליחים להוריש לבנים שלהם את שתי העולמות גם יחד. ילדים כאלה אף פעם לא צריכים. הם גם לא יקבלו שום השפעה מהחברה. מי שירצה להעתיק אותם, הם לא צריכים להעתיק אף אחד. אלו ילדים שאף פעם לא זקוקים לכלום מאף אחד. יש להם הכל, והכל נמצא בתוכם. כי הדוגמה הזאת היא מופתית.